גריס זה אומר יוון, נכון? אמת. מה יש לנו עליהם? זאת קלבדיה, פורקים, רשמתי לעצמי כמו דני קלבדיה. אם אתם מתעניינים ביחס של הגברת הזו אלינו, לישראלים, אז הנה דווקא שינוי חיובי לטובה. מעניין. בשנה שעברה הזמרת היווניה התאמצה להראות שהיא לא סובלת את הנוכחות הישראלית. כן, לעקיבא יש פטל מלאה עליה. וואו. אל תזכיר את השם שלה, תעזוב. והנה השאלה, קלבדיה היא אופרה אחרת. היא אמרה פה לאתר יורומיקס שהיא אוהבת את השיר ואת הקול של יובל רפאל, ומקווה לפגוש אותה. כן. השיר שהיא מביאה פחות אופטימי, עוסק בנושא הרציני של רצח העם הפונטי על ידי העות'מאנים במלחמת העולם הראשונה. כן, קלבדיה היא צאצאית לטרגדיה הזו, והיא תשיר שיר שהפירוש בעברית שלו זה כוכבים בעיניים. היא מתעקשת להופיע עם המשקפיים הגדולים האלה, אפילו אם תקראו לה שפיטה, נגד בריונות, וזה יפה.